אז הספריקי זו חיטה מאושנת, והיא נותנת לנו ככה עוד אקסטרה טעם, וזה מאוד מאוד נחמד. פעם זה היה עונתי, כן, אחרי הקציר, היום כבר עושים את זה, כל השנה אפשר להשיג פריקי. אז ככה, מה יש לנו? יש לנו, בוא תן לנו את הקרישה, ייתן פה שמן, ואני אתחיל, ככה רן מתקתק לנו, ואני זורק פנימה, ככה בפרי סטייל, מה שהולך הולך, לא נורא. אוקיי, אני מערבב, אני מתחיל להשכים, אנחנו מכירים את זה. אני לוקח את הטימין, אתם יודעים, טימין זה מהמשפחה של עשבי הטיבול שאוהבים צריבה. אז אני אשים אותו ואני אתן לו גם כן להוציא טעמים. שום שלם, ככה קצת מעוך, הנה רע, נמח את זה עם הסכינים. בוא ניקח פה, אנחנו אוהבים שום, נכון? כן, אנחנו אוהבים שום. אז הנה הוא ימח פה עוד שום. ואנחנו מערבבים משכימים. עוד פעם, אני חוזר, תהליך ההשכמה זה אחד הדברים שמחדדים ומרימים לנו את הטעם. השכמה זה אומאמי, כן, אותו טעם שאנחנו כל כך אוהבים, טעם של עוד. אז זה יש, גם פטריות, אני דוחף הכל. ככה, זרוק לפה ישר, לא משנה. הלאה, יופי. שמנו את זה. כמובן, יש לנו עכשיו, אנחנו בעונת הארמונים, אבל אנחנו לוקחים פה ארמונים מבוקמים. תחת הכותרת, אנחנו צריכים לתקתק עכשיו אוכל, ואנחנו לוקחים את מה שיש לנו בבית. והרי זה ברור שיש לנו תמיד בבית ארמונים מבוקמים, נכון? כולנו. ואם לא, אז מהיום יהיה לנו. שזיפים בהמשך. אני שם את הארמונים. פפריקה בערד, פפריקה. רגע, בערת. אוקיי, נשים מלח ושזיפים. בהתחלה המתכון היה עם, גם עם סילן, ואז שכחתי תוך כדי ככה הבדיקות של המתכון, שכחתי לשים את הסילן, אבל מכיוון שהיו שזיפים, זה יצא מספיק, נתן לי את המתיקות, ואז הורדתי את הסילן, כי לא צריך שזה יהיה מתוק מדי, אין שום סיבה. טוב, עכשיו ככה, יש לי פה את הפריקי, פריקי שטוף, שטפנו אותו, סיננו אותו, ואני מוסיף אותו לתוך לתוך הסיר, לסיר, נכון? אוקיי, אני מערבב הכל. עדשים, אני לוקח עדשים ונותן, אוקיי, אז בוא נראה, מקל קינמון, אני זורק פנימה, עלה דפנה, פלפל אנגלי, ואוקיי, יש לנו פה ציר, אפשר גם עם מים, סליחה, שמנו את זה, אנחנו מכוונים אותו גם ללחץ. סגרתי, זהו. אוקיי, עכשיו ככה. לא, עכשיו בסדר, עכשיו ככה, עכשיו מוסיפים, אתה מוסיף את הקרם קוקוס, אנחנו מדליקים מחדש, מוסיפים את הקרם קוקוס, מערבבים, אם צריך אנחנו נוסיף עוד ציר, בודק קצת טעמים, מלח פלפל וזה מוכן.